כמה פעמים דיברנו על הנושא הזה שחנוכה זה חג שצריך תמיד לשאול אותו מחדש, מהי חנוכה? סמל סמלי הדבר שחזר במסכת שבת, כשדברים על דיני חנוכה, פתאום באמצע נצרים, כאילו אדם ששכח משהו שואלים מהי חנוכה, כי תמיד אנחנו נצטרך לשאול מהי חנוכה כל שנה משנה. ככל שאני מדמק יותר בנושאים האלה, אז רואים ששם יש כל מיני שאלות לא מובנים, לא מובנות, להרבה דברים. אחת השאלות הקשות, למה המשנה לא מזכירה בכלל את ההלכות האלה? אז הם רוצים לומר שכיוון שהם פגעו בשלשלת משפחת דוד המלך, אז לכן משמיים סיבבו שרבינו הקדוש היה משלשלת דוד המלך לא יכתוב את הדברים הללו. אבל זה קשה קצת להבין את הדברים הללו, אנחנו דיברנו קצת אחרת, אמרנו בספר מאה מצווה של גמרא, אני רוצה לומר פירוש אחר. למה הלכות חנוכה, ענייני חנוכה לא מזכירים במשנה? אומר כך. רבינו הקדוש, עיקר כוונתו בכתיבת המשנה הייתה רק לכתוב דברים שלא ניתנו לכתב את ימיו, רק שהם מקבלים דן דן בעל פה ומשומת לעשות לשם הפר את תורתך. התירו לכתוב. מה שאין כן, עניין חנוכה והלכותיה, כבר היה כתוב מגילת תענית שכתב לפני כתיבת המשנה, כמובן, בשם הגדולים. זה האמת היא שזה קצר מאוד שמה. וזה לא הייתה מטרת כוונתו להעתיק מה שכבר היה כתוב. פרטי הלכות אשר הכינו למצוות חנוכה השמיט כדרכו גם בשאר מצוות התורה שבימיו לא היו צריכים לכך. ובכל זאת, אנחנו מתקשים לומר את זה, כי יש כל כך הרבה הלכות בחנוכה. בגמרא לפחות הרחיבו מאוד, ואנחנו בשכונור זה מתפרט עוד יותר פרטים. השאלה היא, בכל זאת, למה לא מזכירים את נושא המלחמה? אז יש פירוש חדש, אנחנו דיברנו על זה שבבבל זה לא נגיע להם. אבל פה יש רעיון אחר. בספר מסורת חכמים הביא רעיון חדש. אשר לגבורה בכלל, שרבותינו לא קשרו לכתרים, בהיסטוריה מוכיחה שעמים אריות ירדו מן הבמה כשם שירדו מעליה עמים פלשים. כשם שהנבואה מכריזה לא בחיל ולא בכוח, כך ראו חכמי ישראל במהלך דברי הימים בניצחונות שבה ובתבוסות שבהם לא תוצר של התמודדות בין כוחות פיזיים, גם כשמראה עיניים מנצח כוח פיזי, מסתתר מאחורי זה עניין רוחני, וכל שכן בהתנגשות בין יהודה ויוון בימי המכבים, שיתרון הכוח היה לצד היוונים. ופשיטה שהניצחון היה בקרוב ומחיזיון רוחני, חזר למידה את חג החנוכה למשמעות הרוחנית של ניצחון המלכות יוון. ככה הוא רוצה לומר, אני לא מסכים עם הדברים הללו, כי אנחנו רואים שבתנ״ך כן מוזכר הדברים הללו, ושהיה להם כל התמודדויות פיזיות גם כן, ניצחונות. אמנם בקיצור נמרץ כל המלחמות, לא אין הפירוט שם, אלא רק תוצאות של מלחמות, אבל אדרבה, כיוון שזאת הייתה מלחמה של מסירות נפש, איך אפשר להתעלם מהפרטים האלה? זה הרי אצל לימודים חשובים מאוד, אנחנו אומרים שם שהם מעטים נלחמו במסירות נפש כדי לקדש שם שמיים, אני לא יודע, בטענה הזאת, אשר לגבורה בכלל שרותינו קשרו לכתרים, זה נכון, חז"ל אומרים איזה גיבור הכובש את יצרו, לא איזה גיבור שמתגבר על אויבים, אלא איזה גיבור אשר יודע כך. אז הוא אומר, בגלל שכאן היה עיקר העניין הרוחני, אז טוב. אנחנו צריכים עוד להמשיך לדבר גם בצורה שהם למדו. הם למדים את זה בצורה שזה הכל ביחד. ולא כמו שאנחנו חילקנו את זה. אנחנו חילקנו את זה לשני חלקות. יש חנוכה של ארץ ישראל ויש חנוכה של בבל. חנוכה של ארץ ישראל זה על הניסים, על המלחמות.
ואחר כך עלה, כתוב שמה, כן מוזכר הגמרא, אבל כתוב מפורש, לדעתי גמרא, מה שמוזכר הגמרא, המלחמה איך שלא יהיה, יש כמה תמצית ביותר, אבל כתוב, לא כן בגמרא, בגמרא כתוב רק גמרא מלכות חשמונאי ותודו. כנס השם, אני כבר חילקנו את זה, אמרנו שבגלות אין טעם למלחמות, ארץ ישראל אין טעם לשמן, בגלל שהנס השמן היה קבוע בנר המערבי, ובגלות לא היה טעם לדבר על מלחמות, כי בגלות בבל לא היה נושא כזה של תקופת הגלות. אנחנו עכשיו נבין בכל זאת את התשובות הקלאסיות לכל מיני שאלות. איך שמקובל עד היום. הסיבות לניסיון היוונים לעקור תורה מישראל. ופה אנחנו נסביר גם מדוע השאלה שהרבה שואלים אותה, מדוע חנוכה זה באמת מרוכז רק על עניינים של רוח. אני חושב שזה בגלל בעיקר בגלל הנושא של בבל. עניינים של רוח לא... ולהלל, לא יודעת לא להלל, אין סעודה, מעיקר הדין אין סעודה, כבר שיש, הרמב"ם אומר שזה שמחה ויום טוב, אחרים אומרים שיש סעודה, ולא רק שיש סעודה, זה גם לכל לחם ובשר, אחרים אומרים, היה ניצחונות, סעודת הודיה, כמו, בכל זאת, כנראה, זאת אומרת, אנחנו רואים שעם ישראל פיצל את זה לשניים. כמו שדיברנו שבבל הם לקחו את השמן והתעלמו מהמלחמות, אז ככה גם הדורות המאוחרים יותר, בשולחן ערוך כתוב שזה סעודת רשות, שולחן ערוך מדבר רק על השמן, לא מזכיר בכלל את העניינים של המלחמה. אז ממילא, אם זה הכל רק השמן, הם רצו לנתק אותנו מן העניינים הארציים, אז הכל רוח, רוחני, זה הכל... הלל בודיה. נקרא את הדברי הבך. כתב הבך, בחנוכה עיקר גזרה הייתה על שהתרשתו בעבודה, שם היה באמת רק לא על הגופות, אלא המלחמה הייתה, כתבו לכם על מצח השור ועל מצח החמור. מצח, מצח, זאת אומרת על מלחמת תרבות, מלחמת דת. למה? כי התרשתו בעבודה. ועל כן הייתה גזירה לבטל להם עבודה כדי דניה בברייתא, שגזר עליהם לבטל התמיד, ועוד אמרו לו, מצווה אחת יש בידם, אם אתם מבטלים אותם, ידם כמה עבודים. איזה זה הדלקת מנורה, שכתוב בה להזדהות נר תמיד. מעניין מאוד שפה הוא מסביר שמלחמה הייתה נגד המנורה. אנחנו, הנושא הזה שאנחנו במנורה צריכים הרבה להרחיב את זה, כי גם טיטוס בשער הניצחון שלו, שם את המנורה של המקדש בצורה יותר בולטת מאחרים. אז הם אמרו כל מה שמדליקים אותה, תמיד הם עומדים. וזה כנראה הנשמה האומללה שלהם ידע שהמנורה מסמלת לנו את התורה שבעל פה וזה כוחנו. גם הנאצים הארורים נלחמו מאוד נגד התלמוד. היהודים החרדים קראו תלמודיסטים. איפה שיש לימוד תורה בעל פה גמרא, יש יהדות, מקום שזלזלו בלימוד התורה, ההתבוללות האוכלת אותם בכל פעם. כל זמן שמדליקים אותם תמיד הם עומדים, אולי בגלל שהם הבינו שזה סמל של התורה שבעל פה. עמדו ותימו כל השמנים. רואים מכאן שאני חושב שזה סמלי, הם לא יודעים מה זה טומאה וטהרה, אלא הכוונה הם טימו, באו לבלבל לנו את ה... כמו שביקורת המקרא באה לבלבל עליהם את הדברים. זה נקרא תימו את כל השמנים. אני חושב שבקורת המקרא זה מתאים לקרוא תומה שמנים. תומה שמנים זה סמליות. כשחזרו בתשובה למסור נפשם על עבודה, ראשם השם על ידי כהנים ועל ידי עבודת השם, על כן עשה הנס גם אתם בנרות. כי תחת אשר הראו נפשם על עמוד על קיום העבודה, לפי הרב לקרוא מלא להודות שהיא עבודה שבלב. זה נפלא מאוד כאן, זאת אומרת, הנקודה הזאת, מלחמת תרבות הייתה, המנורה מסמלת יותר מכל, ואני חושב שלשי זה גם מדינת ישראל לקחה את המנורה של טיטוס, לומר לנו שהיא ריקה מתוכן, היא בסיסה מקולקל, כמו שאומר הרב הרצוג, שהמנורה הזאת הובלה לרומא, בדרך נשברה לה הבסיס ונפלה לים, נפלה לים הבסיס, והיה צריך לשים בסיס אחר, אז עשינו בסיס רומי שיש עליו דרגונים.
עכשיו נבין גם למה יוון. מדוע זה יוון? כי יוון הייתה למעשה התרבות העולמית שעד היום היא משמשת הלניזם. בשעה שברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, ולכן אני גם אומר שזה המאבק של חנוכה נגד, נגד הנצרות. זה 25, זה 25. חנו כ"ה, כ"ה לחודש העברי כנגד כ"ה לחודש הנוצרי. שם ההפגה הנוצרית. הנוצרות מתמודדת עד היום הזה איתנו, כל הזמן המיסיון עובד קשה, אותנו לקלקל. בשעה שברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, רמז הכתוב על ארבע מלכויות שעתידים ישראל להשתבד להם. כך כתוב, בארץ הייתה טוב ובחושך פני טוב, ריש לקיש פתח. במלכויות. ארץ הייתה טוב, זו מלכות בבל, שנאמר וראיתי את הארץ ונהיה טוב. עבור זו מלכות מדי, שנאמר ויבילו להביא את המן. וחושר זו מלכות יוון, שהמשיכה עיניהם של ישראל בגזרותיהם, שהייתה אומרת להם, כתבו על קרן השור, שאינה חלק מאלוקי ישראל. קרן השור זה יהדות ארץ ישראל. השור זה האשכנזים, שגלו תחת גלות רומי, שזה היה השור, וקרן השור זה גם כן מסמל תמיד את המאבקים. כי יהודי ארץ ישראל, הם היו צריכים לכם נגד היוונים, והם לאורך כל ההיסטוריה, יותר עם גלות רומי, זה אשכנזים, הם היו עומדים בקשיים הרבה יותר גדולים מיהדות בבל, כדי ללמד אותנו את היסוד הזה. הקרן, גלות רומי זה הקרן, זה קרן השור, ולכן הם כתבו דווקא הקרן השור שלכם חלק בלוקי ישראל. אמנם, יוון בראשית תאריך את ישראל, כמו שאמרו חז"ל, ואת ארנבת זו יוון. כי מעלת גרה היא שיש לה סימן טהרה אחד. אמנם חסר לה השני, אבל היה לה סימן טהרה אחד. מה זה? שמקלסת לקדוש ברוך הוא. היא שיפחה, איפה? אלכסנדר מוקדון, כאשר ראה את שמעון הצדיק, אמר, ברוך השם אלוקיו של שמעון. את הארנבת זה יוון, כי מעלה גרה שמגדל לצדיקים. אלכסנדר כאשר ראה את שמעון הצדיק עמד על רגליו. אמרו לו המינים, מלפני יהודי אתה קם? אמר להם, בשעה שאני יוצא למלחמה, דמותו אני רואה ונוצח. כמובן שזה לא כפשוטו, הוא לא זכה לרוח הקודש יראה את דמותו של שמעון הצדיק מול פניו, אלא הכוונה בפשטות ככה, וגם ראיתי שכבר אחרים הסבירו את זה. כל מי שיש לו יצר כיבוש, זה, הוא לא יכול לבטא את הרג ויצר הכיבוש לבד. הוא חייב לתת איזשהו אידיאל לאנשים שיבוא איתו, להילחם איתו, אז הוא מוכרח לתת איזשהו נימוק. הוא בא לתת לחיילים שלו נימוק, אנחנו נלחמים להביא את הבשורה של התרבות היוונית, את ההלניזם לעולם. אז הוא בא ואומר, תראו, וזה היה הכוח שלנו שנתן לנו את הדחף להילחם. והנה אני רואה לפני את תרבות יותר נעלה. את שמעון הצדיק שהוא משקף תרבות הרבה יותר נעלה את היהדות. לכן אני מכבד אותו. ברוך אתה אדוני אלוהים מלך העולם שהכל יהיה בו. לקחתי את זה גם מהרעיון של מנפוליאון. נפוליאון שכבש את אירופה, הוא גם כן לא הלך סתם, אלא בא עם אידיאל של נביא את המהפכה הצרפתית, ובאמת הוא שינה את ההיסטוריה. והוא בא עם האידיאלים של המהפכה הצרפתית, וככה הוא משך את החיילים אחריו. טוב, זה הכל. כשישראל נוהגים כשורה, אז יוון כופפת ראש ליהודה. אבל כאשר ישראל הראו את מעשיהם, נתגלו פניה אחרת של אותה יוון, שבתחילה העריכה את ישראל, לכן כתוב בהמשך במדרש, ופרסה לא הפריסה, שבאה לעקור תורה מישראל. אותו יוון שעליה נאמר, יפת אלוקים ליפת ותהי וישכון בעלי שם, יפיפתו של יפת יהיה בעלי שם. הרבה דברי חוכמה של פילוסופיה יוון הובאו גם מצוטטים ברמב״ם, עוד סדיגון ובגלי ישראל. וכן נאמר, אשר אין במום, אומר הזוהר הקדוש, זה מלכות יוון שהם הכי קרובים לעם ישראל. לכן, דווקא הם רצו לעקור מישראל את מעלת קדושתם, והחשיכו את עיניהם של ישראל. לכן הם טימאו את השמנים שבהיכל.
מה זה שמן? אומר המהר"ל, לכוונה שמן זה סמל הקדושה. זה הכל סמלים, לא כפשוטו, כי צריך לדעת. השמן היה תמיד בלשכת השמנים, לא היה בהיכל בכלל, בכלל. ואחרי צריך לקחת את דברי המהר"ל, שכאן הכל משלים ומעבר. השמן מסמל את הקדושה שבו מושכים וקדשים הכל. במגילת אנטיוכוס, שם נאמר שיוון ביקשה לעקור שלושה דברים בעיקרים. אמנם כתוב לשכיחם תורתך בכלל, אבל בכל זאת כנראה התמקדו בשלושה דברים מיוחדים. מילה, שבת וחודש. שאלה מה זה חודש? אם אנחנו נפרש כפשוטו חודש את הלוח העברי, אנחנו יכולים לציין בהיסטוריה שכתוב שבאמת תמיד רדפו את החודש, לא נתנו לנו לקדש את החודש. אפילו בזמן רבי היה צריך לתת את הסיסמה. דוד מלך ישראל, זאת הייתה סיסמה שהצליחו לקדש את החודש. אז נפרש כך את הדברים. מילה זה קדושת הגוף, שבת זה קדושת הזמן, וחודש, יש מפרשים שזה תמילת האישה, כשכל חודש צריך להתעמיק לזה קדושת המשפחה. אז יש לנו כאן באמת שלושת הדברים הרצו לעקור מאיתם. קדושת הגוף, קדושת הזמן וקדושת המשפחה. אנשי יוון היו אנשי טבע וחוכמה חיצונית. הפרי צדיק מדבר על העניין הזה, והרמב"ן אומר יותר חריף, היווני הערוב שהכחיש כל מה שלא ראו עיניו. לפיכך הכחישו את מעלת התורה ורצו לעקור מעלת זו מישראל. אבל אנחנו צריכים לשים לב, כמו שהמהר"ל מסביר, דווקא הם, בגלל שהם היו חכמים, התחרות, הם הרגישו שהיהדות, לכן גם כן אנחנו זכרנו מה שהביא את היוונים לתרגם את התורה, הם בתוך קינה, הם עשו ספרייה של כל מיני חוכמות בעולם, אז הם לא ביטאו על התורה. אומר המהר"ל, לכן המלכות היוונית לא היו מתנגדים לסריקים בתורתם. זה שראה דניאל מלכות השלישי הזה שדומה לנמר, כי זאת החיה היא עזה ביותר, כמו שאמרו אבי אסכן אמר, זאת המידה היא שייכת אל מי שאשר מוכן אל החוכמה, כמו שאמרו חז"ל, לא הפשן למד. לכן מידת ישראל היא עזות, כמו שאמרו במסכת ביצה, שלושה עזים הם, ישראל באומות, שנאמר מימינו אש דת למות, אתם של אש ואש. פירוש בשביל שיש להם תורה. לכן ראה דניאל אומה זו שהיא מכונה אל החוכמה ביותר משאר אומות, ראה אותה נמר, שהוא העז. כך האומות הזאת ביקשו שיכתוב להם חכמים את התורה ביוונית. וכל זה מפני שיש להם חוכמה יותר משאר אומות, והקירוב הזה עצמו גורם שרצו לאבד מהם את התורה. כי אין גיבור מתקנא, אלא בגיבור שכמותו, ולפיכך רצו לאבד מהם את התורה. זה גם היה בגרמניה. גרמניה ראו את היהודים שהם עולים עליהם בכל מיני דברים, אז התחילה הקנאה, וגרמניה הייתה בתקופה לפני השואה, שיא התרבות האירופאית. כי אז הייתה הציוויליזציה של דורנו, ולכן נלחמו נגד היהודים. הצלחת היוונים בתחילה. כתוב בגמרא, כשנכנסו יוונים לאכל תראו כל השמנים. חוכמת יוון היא חיצונית, אבל בכוחה להמשיך את הלם של ישראל. מתי? כשם רק בהיכל. אמנם רב קוק שם להם ואומר, כתוב, יפיותו של יפת בו העלה שם, כל זמן שזה אוהל, אבל בהיכל זה כבר מטמא. אם מותר לנו להשתמש רק בדרך הרעי, כמו אוהל שזה דבר הרעי, אבל היכל, אם אנחנו לוקחים את היווניות בהיכל, כך הוא לומד. אבל אני למדתי, בלי לקשור את שני המקורות, אז למדתי רק שנשאו יוונים להיכל, הכוונה לא קודש הקודשים, כיוון שהמהר"ל מציין את קודש הקודשים, שזה קדושה פנימית. אז ככה אומר. ואומר המהר"ל, כי עיקר רישת היוונים היה שטימאו את ההיכל. למה? שכך כוח יוון מיוחד להתגבר דווקא על ההיכל יותר מכל האומות. סימן לדבר, היכל בגימטריה 65, יוון בגימטריה 66, להראות כי למלכות יוון יש כוח גובר על ההיכל. מסיבה זו, כאשר גברו על ההיכל, תימאו את כל השמנים שבו תמר. תחילה פרצו את החומות. אנחנו פרצו חומות מגדלי, שברו את החומות להראות שאנחנו עם ישראל, הרי אנחנו מיוחדים בין האומות, יש לנו חומות
מפרידות אותן בין האומות, הן שברו את כל החומות שמפרידות להיכנס ישר לבית המקדש. אז הם הצליחו יותר לחדור על הקודש ולשמנים שבהיכל, מלבד פח השמש שחתום חתומו של הכהן הגדול שהוא פנימי, וזה קודש הקודשים. אומרת הגמרא, שנכנסו יוונים להיכל תימו כל השמנים. מה עשו? היוונים ביטלו את העבודה, תימו את המזבח שהיה צריך להחליף את אבנם, פרצו את חומות הזרה, הכל ברמז שנכנסו להיכל. מה כן מודגש? תומת השמן. אמר, למה? דווקא שמנים. מדוע מדברים על השמן כל הזמן? כי השמן היה הוא מיוחד לקדושה. ראיה לזה שבשמן מקדשים מושכים הכל בעיקר קדושה. זה לשון המהר"ל. ונראה להוסיף עוד דבר. למה? כבר דיברנו, יוון הייתה לה חוכמה חיצונית, באה לקרוא את חוכמת התורה. דבר זה מרומז במעשה של תומת שם המנורה, כי המנורה מסמלת את שבע החוכמות הרמוזות בתורה. שבע קנים של המנורה זה כנגד שבע חוכמות. הראשונים היו מחלקים את כל החוכמות לשבע. זה נקרא שבע חוכמות. גם הגאון מילא עדיין בדורו היה משתמש בביטוי הזה, למרות שהיום יש המון, אבל כל אלה הם פרטים פה יותר. שבע חוכמות זה כנראה שבע היסודות של החוכמה. כמו ששם המצוות של בני נוח, זה היסוד שלהם לכל עבודת השם שלהם. אז זהו המנורה, דווקא על המנורה. כדיבר הרמב"ן בהקדמתו ספר בראשית שבתורה מרומזים כל החוכמות. אם אנחנו רואים היום, מתחילים לחשוף קצת דרך המחשב את העניינים של הקודים, דילוגים, ואז אומר הרמב"ן שהכל רמוז בתורה. חז"ל אמרו, הרוצה להקים מיידרין, סימנך מדורה שבדרום. המנורה מסמלת את החוכמה. השמן גם מסמלת את החוכמה, כתוב שבגמר ואריות, ששמן זית משיב לימוד של 70 שנה, אם נשתכח ממנו. עוד אמרו חז"ל במנחות, וישלח יואב תקוע, ויקח משם אישה חכמה. למה הלך לתקוע? אמר ביוחנן, מתוך שרגילים בשמן זית, חוכמה מצויה בהם. האור גם מסמל חוכמה, כאמור, קהלת. וראיתי אני שיש יתרון לחוכמה מן הסכלות, כי יתרון האור מן החושך. האור מביא לחוכמה. זאת אומרת, זה לא רק האור סמל לחוכמה, אלא האור כפשוטו גם מביא לחוכמה. למה? האור, חוכמה, איפה אנחנו רואים את זה? אבן עזרא אומר, כתוב, ויקחו אליך השם את זית זך. למה? אומר אבן עזרא, מדוע היה צריך לקחת את השמן זית בשביל משה רבינו? כי הדיבור למשה רבינו היה ביום. אבל בשעה שהנרות היו דולקות, היה זוכה לדיבור גם בלילה. ועל פי זה אומר האור שמח, שזה הפשט גם כן, למה הסמא אומר שאם יש, שהדיינים, כתוב שצריך לדון ביום, אומר האור שמח, אבל אם יש אורות, נרות דולקים, אז אפשר גם לדון בלילה. רואים שהאור זה לא רק סמל לחוכמה, אלא למעשה גם אור עוזר לחוכמה. קשה ללמוד בחושך. באמת, בגמרא גם כתוב ככה, שאחד החכמים היה לו דברים ברירים מאוד. שאלו אותו מה זה, אמר לי, מה, אבל אני למדתי את זה ביום דווקא. אמנם הלילה, אומר הרמב״ם, שלא יפסיד אף לילה, מי שרוצה לזכות לחוכמה, את התורה צריך את הלילה. אבל בכל זאת, יש הנקודה הזאת של האור יותר קל. אז תרבות יוון נקראת חושך שבא להחשיך את אור התורה, לכן כתוב תימו את השמנים. יוון החיצונה, בשעה שישראל הם מתרשמים בעבודתם, עבודתה את זה לבד. לכן אני אומר כך, כשהיהדות הייתה חיצונית, ההשכלה הארורה, היא חוכמת יוון הפילה חרחרים רבים קרב יהדות אירופה. ההצלחה שלהם הייתה אצל אלה שהיהדות שלהם הייתה רק מסורת והתרשלות של עבודת השם. אלה שהיו בעבודה פנימית, הם החזקים, הם התמודדו עם זה כמו הנס הישועה של החשמונים, שהפך שמן הטהור שהיה בחתומו של הכהן הגדול, כמו שמסביר המהר"ל מה זה חתומו של הכהן הגדול, היה מסמל את שיש בעם ישראל פנימיות.
שזה נקרא את המרל, הפנימיות של היהדות. זאת אומרת, הכל משלים פה. זאת אומרת, יוון מצליחה לכבוש את אלה שאת היהדות שלהם חיצונית. אנחנו רואים מי שהיהדות שלו חיצונית נופל מהימות. מי שהיהדות שלו פנימית, ולכן באמת אני רואה אולי יותר ויותר. אלה ששקועים כל היום בלימוד הגמרא, מצליחים לעמוד בפני פיתויי הזמן. וזה בדיוק מה שקרה, שהפך שמן הקטן שחתום חתומו של כהן גדול. ולכן הגמרא באמת מתייחסת עד כדי כך. מישהו הסביר פירוש מדהים אולי אפילו, אומר למה הניגו 8 ימים ולא 7 ימים? הרי הנס היה רק 7 ימים, כי יום אחד היה פך שמן אחד. אומר, אם היו עושים 7 ימים, אז הנרות שהיו דולקים היו פחות 8, אבל רצו שיהיה 36 כמניין המסכתות שבבבלי. פירוש אמנם לא כפשוטו של מקרא, אבל הרעיון הגדול בזה שכאילו כל החנוכה בא לסמל לנו את התלמוד, את הגמרא, את התלמוד בבלי, את ה-36 מנרות של התלמוד בבלי. המהר"ל לומד 8 ימים. מה זה 8 ימים? זה לא סתם 8 ימים. כי 8 ימים זה מספר של קדושה, מספר של תורה. כי קודש הקודשים מחר 7, אנחנו צריכים לשים לב, האזהרות בבית המקדש, בפנים ובפנים, היו 7 ו-1. 7 זה הטבע, ו-1 זה מעל הטבע, 8, תמיד היה 1 ו-7. אנחנו זוכרים מיום כיפור בסדר עבודה, איך עוד ואיך עוד, איך עוד ו-2, איך עוד ו-3, איך עוד ו-4, איך עוד ו-7. למה? זהו, 7 זה עולם הטבע, אמנם עם שבת שבתוכו הקדושה שבנותו, אבל 8 זה נער זה, לכן, אומר המהר"ל. ולכן יהיו בו 8 ימים, כי קודש הקודשים מחר 7, זהו השמיני, וכן המילה ביום השמיני, מפני שכל דבר שהוא קדוש הוא נבטל מן הטבע שהוא גשמית ובריא. הרי קודש הקודשים שהוא נבטל לגמרי הוא גם כן אחר הטבע. דבר זה רמזו חכמים במדרש, בזאת יעבור ארון על הקודש, מה זה בזאת? בזכות המילה. שנאמר זאת בתשע תשמעו, מה הכוונה, מה פתאום זה נכנס ארון לקודש, ביור זה. כי לא היה ראוי לבן אדם חומרי לקנות אל מקום שהוא קודש הקודשים, שהוא נבדל מהקודש מהחומרי. אם לא, שיש באדם המילה, שיש בו גם הכוח של עם ישראל, שהמילה, זה מצביע לנו, שהוטבע בנו גם כוח אל-טבעי. ובזכות זה היה נכנס לקודש הקודשים, שהוא קודש נבדל מהטבע. לכן בקודש היה ארון. והתורה שהיא שכלית בלתי גשמית, והתורה ניתנה גם כן אחרי 7, שהרי כתיב 7 שבועות תספור לך, גומרים את 7 אחר כך, בא מתן תורה. אחר 7 שבועות, ביום 50 ניתנה תורה. וכן מזמור, אשרי תמימי דרך, הנוסד על התורה, הוא הולך בתנא אפי, כמו שדיברנו למעלה. בהיכל עצמו היה מנורה 7 נרות, זה רק בהיכל. אבל קודש הקודשים יש תורה וארון שהוא האור עצמו. לכן נקרא ארון מלשון אור, שהתורה היא אור, זה כנגד יוון שבא להחשיך את אור התורה, כאמור לחושך ליוון. אז עשה נס דלק 8 ימים, דווקא 8 ימים, לא סתם 8 ימים. כולם מסבירים 8 ימים, זה היה עניין שהיה טכני להביא את השמן מאחד עולה מגוש חלב, אחד עולה מתקוע, או להכין את השמן הטהור, לקח להם עד שהכינו את השמן הטהור, רק 8 ימים, הגמרא מסביר לא סתם. 8 ימים זה 8 ימים. שזה יש איזו משמעות מיוחדת על מספר 8. לכן, וגם נפלא להסביר את המילה שהציבור מדבר על יום השמיני של חנוכה, קוראים לזה זאת חנוכה. בני סוסו שואל, מה זה זאת חנוכה? היה צריך להגיד זאת חנוכת המזבח, בגלל שקוראים את חנוכת המזבח. אלא מה? זה נקרא... באמת זאת חנוכה, כיוון שהגענו ל-8, זה עיקר החנוכה, השמונה, זה עיקר החנוכה. מכיוון שהתמודדות הייתה בין תומת יוון לבין טהרת התורה שסימלה השמן, נעשה נס שימצא שמן טהור. זה סיבה, כי שואלים, למה צריך שמן טהור? הרי תומה דחויה הותרה, למה צריך לנס? אז הם רוצים לומר שקדוש ברוך רצה להראות חיבה, כיוון שהם עשו נפש, נתנו חיבה, אבל פה יהיה כתוב יותר מזה. כיוון שרצו לטמא את התורה ואת השמן המסמל אותה, לפי רן עשה נס מיוחד שמצא שמן טהור כדי ללמדנו שתמיד יישאר בעם ישראל פח, ולו פח קטן של שמן זית, אשר ישוב להאיר מחדש באור קדוש טהור.
זה היה בשואה, הקדוש ברוך הוא הציל לנו קבוצה קטנה של גדולי הדור, והם הפכו להיות מרביצי התורה של... הם ניצלו בנס, דרך וילנה, מי שמכיר את נס הצלת התורה, זה סיפור גדול מאוד וארוך, צריך פעם לספר אותו, זה סיפור נורא ונפלא, איך הקדוש ברוך הוא הציל את התורה של עם ישראל. זה אותם מרביצי תורה, קבוצה לא גדולה כל כך של גדולי הדור, אבל אחר כך עשה נס, ומתוך זה הוא הר הדור שלנו כולו. כמו כן, סמלי המנורה, המנורה צריכה להיות מקשה כולה, ללמד שאין לחלק את התורה. וכן השמן שבו בדלקים צריך להיות שמן זית כתית למאור, זך ביותר. למה? התורה צריכה להיות זכה, תורה ושלמה. עכשיו, אני פה אנסה לעשות חלוקה של הדברים. פה אני לא נכנסתי לחלוקה שאני קבעתי שזה יותר נראה אמיתי. אלא פה אני מדבר שכאילו שני הדברים נמצאים ביחד. בכל זאת אנחנו מחלקים את החלוקה. בפתחי הבתים שמים את הנס של השמן ובית הכנסת את הנס של המלחמה. אז אנחנו ננסה קצת להסביר פה את החלוקה כמו שאז הבנתי את זה, עוד לפני שהבנתי שזה שני חלוקות, אלא חלוקה אחת, ואז אני הסברתי כך. בגמרא הודגש מכנס השמן. כאשר נכנסו יבנים לאכל, תימו כל השמנים שבאכל, כאשר גברה מלכות בית חשמונאי, ניצחו, בדקו ולא מצאו אל הפחד של השמן, שהמנף של כהן גדול. לא היה בו אלא להדליק יום אחד, נעשה בו נס והדליקו שמונה ימים. הנס הוא שהדליקו שמונה ימים. אפילו לא כתוב שהנס הוא שמצאו את פח השמן, אבל אפשר לומר שזה כלול במילים שנעשה בו נס, שגם עצם הדבר שמצאו את פח השמן. בנוסח על הניסים בתפילה, מזכיר רק את התשובות למלחמות, הם מזכירים את נס השמן. והמילים, הדליקו נרות ברכת זכות קדשך, אולי זה רמז, אבל זה רמז קל. אין מדליקים חצרות המקדש. וגם חצרות זה לשון רבים, לשון משמע שמשמע הדלקת נרות שמחה כמו שהיה שמחה בדי שבע ולא הדלקת הנרות. המהר"ל עוד אומר כך, ועוד יש לומר שעיקר מה שקבעו ימי חנוכה בשביל שהם נשים את היוונים. הוא אומר, זה באמת רק בגלל הניצחון. רק שלא היה נראה כניצחון הזה על ידי הנס שעשה השם יתברך, ולא היה זה מכוח מגבורתם, אז אנחנו יכולים חלילה לחשוב שזה נעשה מכוח מגבורתם. לפיכך נעשה נס על ידי נרות, המנורה שזו הכל שהשם יתברך, שהכל רשות, וגם למה שמה זה נעשה נס שמה? כי עיקר רשות היוונים שתימו את ההיכל. וכן אומרים בנוסח הנרות הללו שמדליקים על הניסים הנפלאות, על תשובות המלחמות. הנרות הללו על המלחמות, ככה הנרות, אני אומרים את זה, זאת אומרת, לפי המהר"ל זה יוצא טוב. שהשמן, נס השמן, בא ללמד אותם, לכן אנחנו אומרים על הניסים ועל המלחמות התשועות, איך הנרות הללו אנו מדליקים על הניסים הנפלאות של המלחמות. ככה למדנו אנחנו. עכשיו אני רציתי לומר עוד רעיון לחלק את זה, אבל זה הכל היה לפני שהגעתי למסקנה אחרת. אבל זה ככה הסברתי בפעם הראשונה שכתבתי את הספר, כתבתי כך. נס השמן שהוא נס גלוי שאין להכחישו מפרסמים פתחי הבתים. ואילו את נס המלחמה הם מפרסמים. למה? משום שאין אדם מוכן להשתכנע בנקל. כתוב על אחז מלך יהודה, אנחנו רואים שמי שאפיקורס לא רוצה לקבל סתם את אפילו ניסים. ישעיהו הנביא אומר לו, תבקש, שאל לך עוד מאת השם אלוקיך, מי שאל הגבל למעלה, ואומר לך, אז לא ישאל ולא אכנס את השם. אין רצון, אומר רש"י, אין רצון שיתקדש שמו על ידי. הכופר לא רוצה להכיר בנס. כשהיה במלחמת ששת הימים, היו המון ניסים, וכולם דיברו על הנס. פתאום כבר אנשים רצו לחזור לשגרה, אז באותו עיתון שכתוב שם, היום אי אפשר לכתוב מאמר, בלי להזכיר שמו של הקדוש ברוך הוא, לפחות את המילה נס, היה מכתב למערכת של אחת הקורות, והביע משלה, מתי כבר יפסקו הניסים ונוכל ללכת לימים? הבינה שכשיש ניסים אי אפשר לחיות חיי שגרה. היא רצתה לחזור לשגרה. פרסום הניס שמים רק בדבר שאי אפשר להכחיש אותו, את הנס השמן. לעומת זאת, בתפילה לא צריך להזכיר ניסים, כי אנחנו צריכים להגיע להכרה שכל דבר זה קדוש ברוך הוא. הניצחון מלחמה, תפילה מלמדת, אין דבר נעשה עולם מלמעלה.
ופה אני רואה שכבר התחלתי לשים לב, או. אני רואה שבהערה כאן, אני באמת כבר התחלתי אז לחשוב את הכיוון הזה, אבל אז עוד לא היה לי ברור מספיק החלוקה הזאת. נימוק נוסף לחלוקה האמורה ייתכן לפי יסוד שביאנו בהרחבה במקום אחר הוא, שיש הבדל בין תקופה שישראל על אדמתו בתקופת הגלות. נוסח התפילה נתקיים בתקופת בית שני שלהם בית המקדש היה מקומו, אז יש מקום להחשיב עניין של מלחמת מצווה, אך בימי הגלות שאין ישראל על אדמתו שייך לכלל מיום שחרב בית המקדש שאין לקדוש ברוך הוא ידע אדמות של הלכה. אז עזרנו את כל העניינים של, אפילו את העניין של חנוכת המזבח, כי כבר אין לנו שם את המזבח, וכל שכן לא הייתה מלאכה את המלחמות. הוא שם הדגש על השמן, כי השמן מסמל לנו את אור תורה שזה החזיק אותנו כל הגלות עד היום. תביעת הנס זה 8 ימים. למה 8 ימים? בשירה של מר צור אנחנו אומרים בני בינה ימי 8 קבור שירים, בגלל שהם בני בינה, ופה השאלה למה בני בינה, הרי נס היה 8 ימים לכאורה, אבל הבית יוסף באמת שואל למה קבור ל8 ימים? הרי הנס היה רק 7 ימים, לכן רק בני בינה היה כאן. אז יש המון תירוצים, תירוץ אחד שהנס הניסחון, תירוץ שני בגלל מציאת הפח, או שגם ביום ראשון היה נס כבר ביום ראשון, ששמו רק שמינית כבר ביום ראשון. יש בלי סוף תירוצים. או קבעו את ימי חנוכה כימי חינוך המקדש, שיהיה כחג הסוכות, כי לא חגגו חג הסוכות באותו שנה. אבל המהר"ל מסביר, כמו שאנחנו הזכרנו, מה זה השמונה, זה מסמל את הר טבעי. ניצחון הקדושה שהיא הר טבעית נגד חוכמת יוון שהיא טבעית. בני בינה הבינו את המשמעות שזה ככה. עכשיו, בימים ההם, בזמן הזה, מה זה בימים ההם בזמן הזה? הגרסה בימים ההם בזמן הזה זה גרסה אחת, אבל אחרות זוויטרי אומר בימים ההם ובזמן הזה, וזה אנחנו נצטרך קצת להרחיב יותר. ההיסטוריה של חנוכה, אנחנו נסביר אותה קצת יותר הרחבה ונראה כמה דברים קרו בחנוכה לאורך ההיסטוריה. לא רק הצלת התורה של דורנו, שאמרנו שזה דומה, זה מעין נס חנוכה, לא היה כאן שמן, אלא דומה, פח קטן טהור בחותמו של הקדוש ברוך הוא, היה ישיבת מיר וכל מרבצי התורה של הדור החדש, שהקדוש ברוך הוא שמר עליהם. ואחר כך זה שהם הצליחו להעיר את העולם. אני זוכר את הימים אחרי השואה, לא היה כלום, היה חרב ומוחרב. במצב של עם ישראל היה נויר נרועז. המיסיון ניצל את זה ובא ליהודים ואמר להם, תראו, אתם עבודים, תכנסו תחת חסותה של הכנסייה הערובה. ממש היה נס נפלא, הצעירים הימינו את גודל הנס שקרה אחרי השואה הנוראה, שעם ישראל הגיע לשפל של, אני לא יודע אם מה זכור בנה כמותו, התאוששנו וברוך השם, אנחנו בארץ ישראל, חשבון נתן לנו את ארץ ישראל כדי שנתאושש. אבל זה גם כן היה, שבוע לפני חנוכה, וזה גם קשור קצת למנורה, זה מעניין, שבוע לפני חנוכה הכריזו באו"ם שיהיה לנו חלק בארץ ישראל. קהילת רומא הלכה אל השער של רומא, של שער הניצחון של טיטוס, ואמרו, טיטוס, טיטוס, אנחנו חוזרים הביתה. תראה איפה אתה נשארת, אנחנו חוזרים הביתה ועשו קריקטורה יפה שהיהודים נגישים לשער הניצחון של רומי, מורידים את המנורה, שמים אותה על מוט כמו שהמרגלים לקחו את אשכול הענבים וכל עם ישראל צועדים בעקבותם הביתה. ולכן המנורה של סמל המדינה, שזה גם סמל של חנוכה, כי יש שם שני עצי זית, ענפי זית שלקוח מההפטרה של חנוכה, מסמל לנו את החנוכה החדשה של ימינו, ואנחנו צריכים עוד את הסוגיה הזאת היטב, תן ללמוד. ננסה, אנחנו תכף נמשיך, בעזרת השם, נעשה הפסקה קטנה ואנחנו נדבר אחר כך על הבימים ההם, ובזמן זה כשיטתו של המגנון.